ביקורת עצמה אפשר לנהל, במידה ויש כמובן, אפשר לנהל על גבי המערכת. למבקרים החיצוניים יש גישה לתוך הפלטפורמה, יכולים לבצע בעצם את הביקורת על גבי המערכת, חוסך לכם הוצאה של מיילים החוצה וניהול שיח מעבר למערכת, הכל מנוהל במקום אחד, עם הכלים שיש לנו בתוך הפלטפורמה, עם שימוש בכלי AI כאלה ואחרים שתכף ניכנס אליהם, וממש מנחה אתכם שלב אחרי שלב מה צריך לעשות, איך צריך לעשות, מתי צריך לעשות. קצת על טייטל הלקוחות, בהתאם לתקנים השונים שבהם אנחנו תומכים, על מה אנחנו עושים, איפה החברה ממוקמת, החברה כבר קיימת כמעט 6 שנים, ובעצם עובדת בכל התחומים, גם של סקיוריטי, של פינטק, של הלטקר, בעולמות של החברות הציבוריות, כמו ISOX ו-ITGC וסוקס וכו', ונותנת פתרון מלא ומעטפת מלאה. המטרה שלכם שיהיה לכם one stop shop לכל מה שאתם צריכים, ושתוכלו לנהל את זה בצורה רציפה ונוחה, לכל הסטייק הולדרס הרלוונטיים בארגון. יש לנו כלים של AI בתוך המערכת, מובנים בתוך המערכת שעוזרים לכם להבין קצת יותר טוב איפה אתם נמצאים, את התמונת מצב שלכם ולאן אתם הולכים מפה והלאה. סורקת לכם את כל האבידנס, גם הידניים וגם האוטומטיים, גם אם זה צילומי מסך וקבצי אקסל וקבצי PDF, אבל גם אם זה נתונים שנמשכו מתוך אותם כלים שאליהם התחברתם. והמטרה שלנו זה לזהות האם יש לכם פער ולמזער את הסיכון באותו הרגע, בצורה הכי מהירה שאפשר, כדי לוודא שאתם לא עומדים באיזשהו או פתוחים לאיזשהו פנלטי, אם אנחנו מדברים על הרגולציות של הפרייבסי או של ה-AI למיניהם, וגם למזער את הסיכון, אם אנחנו מדברים על איזשהם תקני סקיוריטי, לוודא שאין לכם פה שום פתח לדוויאשן או לאיזשהו non-conformity למיניהם. יש לנו AI agent שממש עוזר לכם בתוך הפלטפורמה, כמו יועץ AI כזה שמלווה אתכם לאורך הדרך, מסביר לכם מה צריך לעשות, עונה לכם על כל שאלה שהיא, ועוד כלי AI משולבים בתוך המערכת, כדי לוודא שכל ראייה שנאספה, מה התוכן שלה, אם התוכן שלה עומד בדרישה הרגולטורית, גם אם זה צילום מסך, גם אם זה קבצים למיניהם, כמו שהזכרתי לפני רגע, ובעצם מנחה אתכם במידה ויש לכם איזשהו פער, מה אנחנו עושים כדי לסגור את אותה נקודה. זה ככה לגבי המעטפת עצמה. המטרה שלנו זה לחסוך לכם זמן, לתת לכם את המענה הכי מהיר שאפשר, מהרגע שזיהיתם שאתם צריכים לעמוד באיזשהו תקן, באיזושהי רגולציה, לתת לכם את המענה המקיף ולעשות את התהליך הזה כמה שיותר מהר וכמה שיותר קל, בליווי של המערכת, בליווי של, אם צריך, צוות GRC, אנשי GRC שיושבים בתוך סייטל, מומחי קומפליינס, מכירים את העולמות האלה כבר הרבה מאוד שנים שמלווים אתכם לאורך הדרך, ובעצם על גבי המערכת, לחברות חדשות, לחברות שעדיין לא מכירות, לחברות שאין להן צוותי GRC, נותנות לכם גם את המענה הזה, כדי ללוות אתכם שלב אחרי שלב, ולעשות את זה בצורה הכי קלה והכי ברורה, עם כמה שפחות כאבי ראש שקומפליינס יודע לעשות. אז זה חלק מהמעטפת שאתם מקבלים, חוסך לכם המון זמן, חוסך לכם לפנות לכמה ונדורים, שיתנו לכם מענה לשלב אחד מסוים, או לתהליך כזה או לתהליך אחר, ממש נותן לכם מעטפת ונותן לכם את הכל במקום אחד, יחד עם קישור לחברים כמו CloudRide וסקיוק, וממש נותן לכם את הכל במקום אחד. המטרה שלנו זה שתוכלו לנהל את הביזנס שלכם מהיום הראשון באופן שוטף, שלא תצטרכו לפנות את הזמן, לשים את הביזנס בצד, ועכשיו להצטרך לנהל את כל תהליכי הקומפליינס שלכם, ולעכב את הביזנס, זה מה שאנחנו לא רוצים שאף חברה תצטרך לעשות, יש לכם דילים שעומדים על הפרק, יש לכם revenue שעומד על הפרק, אנחנו רוצים לוודא שכל הדברים האלה ממשיכים להיות מנוהלים באופן שוטף, שאתם ממשיכים לנהל בצורה סדירה את העסק שלכם, ואנחנו נותנים לכם את המענה תוך כדי, את המעטפת תוך כדי שתוכלו להמשיך לעשות את כל הפעילויות היומיומיות שלכם כרגיל. במקום שיקח לכם 100 שעות, 200 שעות, 300 שעות, לטפל בכל נושא הקומפליינס הרלוונטיים אליכם, אם זה כמה תקנים, אם זה כמה רגולציות, אנחנו פה לתת לכם את המענה הזה כמה שיותר מהר. כל משימה שרלוונטית ליותר מתקן אחד, ליותר מרגולציה אחת, אנחנו בעצם מראים לכם את הכל במקום אחד, בצורה מסודרת, עשיתם את העבודה פעם אחת, וזה מתממשק לכם לכל המקומות הרלוונטיים. לקחנו בעצם את כל המסמכולוגיה, את כל התקשורת במיילים, את כל התקשורת החיצונית שאת צריך לדבר עם כמה אנשים, בכמה מקומות, לוודא ששלחתי את הגרסה העדכנית, את הגרסה הכי נכונה, ריכזנו את הכל במקום אחד, ונתנו לכם בעצם מערכת אחת שמסנכרנת לכם את הכל, יחד עם דשבורדים וויו שגם מותאם לחברי הנהלה, כדי שיוכלו לראות את הכל ממבט על, ולהבין איפה בעצם החברה נמצאת, מה הסטטוס, מה הסיכונים שלי, ואיפה אני כרגע צריך להשקיע את המאמץ, כדי לוודא שאני גם לא חשוף לאיזה שהם תביעות למיניהם מול הלקוחות שלי, וגם לוודא שאני עומד בכל הדרישות שאני צריך לעמוד בהן. אז זה ככה לגבי המערכת.
אנחנו תומכים בהמון תקנים, אנחנו מוסיפים עוד תקנים כמובן לפי מה שרלוונטי גם בשוק וגם לפי דרישות ספציפיות של חברות שאנחנו עובדים איתן. כל לקוח פתאום מגיע גם עם איזה שהן דרישות ספציפיות אליהם שמגיעות מהשוק שבו הוא עובד, בין אם זה פתאום דרישות לתעשיית הנשק או לתעשיות כאלה ואחרות, שזה לא ה-straight forward של מה שרלוונטי לכולם, גם את הדברים האלה אנחנו מוסיפים בהתאם לצורך. זה ככה על הדברים הבסיסיים או על הדברים שהכי מבקשים, וכמובן התקנים של ה-AI שהתחילו להיכנס ונכנסים בכל הכוח. אז קצת על מה שרואים היום, על מה שקורה היום ועל מה שהולך להיכנס גם קצת יותר חזק, כל הנושא של ה-EU Act וה-ISO 42001 שהם בעצם מדברים על כל העולמות של ה-AI, ה-ISO נותן איזושהי סטמפה בסוף ותעודה שאומרת שאתם עומדים בתקן ואתם מבינים את השימוש ב-AI ואיך השימוש ב-AI נכנס בתוך התהליכים הארגוניים שלכם, וה-EU Act בעצם קצת מכניס איזשהו סדר באיך נכון להשתמש ב-AI, בהתאם לרמת חומרה ולתהליכים הארגוניים שלכם, איפה נכון להשתמש ב-AI, איך נכון להשתמש ב-AI, לוודא שאתם עושים שימוש נכון במידע שאתם לוקחים מהלקוחות שלכם, אתם עושים שימוש מוצדק, שאתם לא משתמשים במידע הזה לרעה, זה כן גם מתקשר לנו לתקני פרייבסי אחרים, כמו GDPR ותקני פרייבסי נוספים, חוק הגנת הפרטיות הישראלי, לוודא שאנחנו לוקחים מידע מהלקוחות שלנו ועושים בו את השימוש שלשמו התכוונו, ולא שום דבר אחר, לא מפרים את השימוש, רלוונטי גם לתקני ה-AI, ובכל התקנים האלה, בכל הרגולציות האלו, אנחנו גם נראה פנלטיז שיכנסו לתוקף ממש בתקופה הקרובה, החל מסוף 26 ותחילת 27, זה גם למה אנחנו שומעים את זה יותר ויותר בזמן האחרון. מעבר לזה, אני מאמינה שגם בתקופה הקרובה אנחנו נתחיל לראות שינויים בעולמות של ה-AI, גם בסוק 2, לא תהיה ברירה לדעתי, גם למבקרים וגם לחברות, אלא להכניס בקרות של AI לתוך הבקרות הקיימות בעולמות של הסוק 2, כי זה יידרש על ידי חברות, זה יידרש על ידי לקוחות, בקרות שהן בכל העולמות, בכל הנושאים של הסקיוריטי, התייחסות ספציפית ל-AI, לראות איך אנחנו מכילים גם את זה, זה משהו שחברות יתחילו לדרוש יותר ויותר, ולדעתי גם שם אנחנו נתחיל לראות שינויים בכיוון הזה. ומעבר לזה יש לנו גם את התקנים החדשים שנכנסו לתוקף ובעצם מתחילים לתת איזשהו בוסט בתקופה האחרונה, ואנחנו נראה את זה יותר ויותר. תקני סקיוריטי נוספים, כל הנושא של אכיפה ואיך אנחנו מוודאים שאנחנו עושים שימוש נכון במידע, ושאנחנו מוודאים שהשימוש, שאנחנו מכילים את כל הבקרות האלה בצורה הכי נכונה והכי מתאימה בתוך הארגון שלנו, כדי לוודא שאנחנו עונים גם את המענה הנכון ללקוחות שלנו, לוודא שאנחנו עומדים בכל מה שהרגולטור דורש מאיתנו, ולוודא שאנחנו לא חשופים לאיזה שהם לא חולשות ברמת ה-vulnerabilities, ולא חולשות ברמה החוקתית והאכיפתית. והחלק האחרון זה באמת החיבור לכל העולמות של הפרייבסי, ואיך אנחנו יכולים לוודא כארגון שאני מכיר את כל ה-PII שאני אוסף, שאני מכיר את כל המידע שאני לוקח מהלקוחות שלי אליי, מה אני עושה איתו, איך אני צריך לעמוד בו, ולקבל גם את ההנחיות הרלוונטיות מ-DPO, מה-DPO שלי, בין אם זה DPO חיצוני, שעוזר לי להבין מה אני צריך לעשות עם המידע, איך אני מוודא שאני מנהל את כל התהליך הזה בצורה נכונה, על גבי המערכת שממש נותנת לכם את כל הבקרות, את כל הארטיקלס הרלוונטיים מתוך הרגולציות השונות, ממש מנחה אתכם שלב אחרי שלב, איך אני מטמיע את זה בתוך הארגון, גם כשלא בהכרח מדובר במערכות טכנולוגיות. הרבה פעמים כל הארטיקלס האלה וכל הדרישות החוקתיות נראות כמו משהו שהוא מאוד מאוד קשה להבין ומאוד קשה להפנים בתוך הארגון, ואם אין לי צוות ליגל ואין לי מישהו ספציפי שמבין בעולמות האלה, אני יכול לקחת DPO ואני יכול לקחת את המערכת שבאמת מסבירה לי איך אני יכול כארגון לקחת את כל הטקסט הזה שאני לא מבין מה הוא אומר, ולפרק אותו ממש למשימות שלב אחרי שלב, ולוודא שאני מבין את כל הסדר גודל של הפעולות שאני צריך לעשות, כדי לעמוד בכל רגולציה, בכל תקן שהוא. אז לסיכום, הפלטפורמה של סייטל נותנת לכם ממש מעטפת מלאה, מהשלב שבו זיהיתם שאתם צריכים לעמוד באיזשהו תקן, באיזושהי רגולציה, ועד לשלב שבו אתם מנהלים את זה כבר בצורה שוטפת בארגון. המטרה היא להכניס לכם סדר תהליכי, להבין בכל שלב ביום, בכל שלב בשנה, מה אני צריך לעשות בחודש הזה, ברבעון הזה, בחציון הזה, או עד סוף השנה, כדי לוודא שאני נשאר קומפליינט לתהליך, כדי לוודא שהארגון שלי נשאר לא חשוף לאיזשהם פנלטיז חיצוניים, או vulnerabilities למיניהם, איך אנחנו יכולים בעצם לנהל את זה בצורה הכי קלה שאפשר, יחד עם יועצי GRC, יחד עם DPOs, יחד עם כלי סריקות vulnerabilities וזיהוי חולשות, כדי לוודא שאני ממש מוקף מכל הבחינות,
ואני עומד בכל הדברים שאני צריך לעמוד בהם בצורה הכי פשוטה והכי ברורה שיכולה להיות. זהו. שאלות?